אמר לו, הוא זה הוא? אמר לו, כן. אמר לו, מה, אומר לי את האמת? אני באתי אליך ואמרו לי שאתה מתקלח, מתנגב, אתה יודע, בוא תראה את הפרוספקטים. מראה לו את עצמו, את פונוביץ', מראה לו את העריכים, מראה לו את ה... מראה לו את המטבח. בוא תראה, יש לנו דגים מים סוף. סתם, הדג זה מזוינס. מלא קור ללכת. טרחתן מוכתן בקה. הוא מראה לו את הכפיל תפי שאתה יודע את זה, אתה מכיר את הכתומים האלה. נכס שקיבלנו מהצבא של הרב חבר. אתה מראה לו דגים, אתה יודע, דגים חולים עם חותמות, אתה איכי לו, אתה לא שומע, אתה יודע. אוף, אתה תרנגול עם חותמת של שיבא ככה כזה. מראה לו את זה, עובדים בקידור שם את טייכר, אין דערת אכילה, זה נטו לאכול, נטו ללמוד, להרגיש את כלום. עם טעם פירה באוכל. אה? טעם שיבא. רבותיי, אומר לו, וואו, חבל, חבל שבאת עכשיו. אתמול סגרתי עסקה ותרמתי את כל הכסף. אומר, סליחה שאני שואל, מי הראש שיבא? אומר, איזה ראש שיבא? הגיעו מירושלים, רצו... לא ירושלים שלך. הגיעו מתל אביב, תל אביב. בתל אביב, ורצו לעשות אצטדיון, כדורגל. ותרמתי את כל האצטדיון על שם האבא שלי. הנגיד, קראו לו משפחת בלומפילד. בלומפילד. הרבים ראשון זה צל. הגייבר של פונוביץ' עמד! על הבימה! ואומר! רבי זי, הוא יכל לתרום לפוליבש. והוא היה עולה לשמיים, והמניות של פונוביץ' עובדות נונסטופ, אחי. כל שנייה הוא רואה עוד טייספס, עוד רשי, עוד סטנדר אפ באוויר. זה כאילו לשם שמיים. לשם שמיים. מה את לכם? אתה צריך לגשת לעמוד, עמוד ניגש אליך. אז מה? השטייגר, אפשר להגיע, אפשר לראות. איזה שטייגר, אחי. גבעה שכל כולה בוערת באש של תאיר, כמו שאמר הרב שך. כל הגבעה בוערת באש. החונדול הזה יכל לשבת בשמיים. אתה יודע, הוא שם את הספות, ארונות, שליחים, שולחן, כיסאות, שטיח, תנור, גז, שכונה, פריג'ידר. איך שהוא מסדר את זה פתאום, בום, עולה עוד פעם, מה קרה? עוד דף, אחי. אתה במחלקה יותר גבוהה. ארונות, שטיחים, שולחן, כיסאות, שטיח, תענוג, בום, עוד פעם, עוד טיספס. מלכה, פתאום עולה מלכה, קדיש, בום. יכל לעלות בדרגות בלי סוף, רבותיי, ואין סוף לדרגות, גם משה רבנו. מתנות להבינים, למה אנחנו עושים? כתוב במדרש, מרדכי ביקש, ריבונו של עולם. תעזור, סתום. אברהם אבינו, יצחק, יעקב, סתום. הלך למשה רבנו. משה ראה ממנה, אמר אני אעזור לך. משה רבנו עורר את אברהם, יצחק ויעקב, התפעלו ועם ישראל נושע בפורים. ובזכות משה רבנו אנחנו עושים, כך אומר אשר, עושים מתנות לאביונים. למה? מתנות לאביונים זה צדקה לעילוי נשמת משה רבנו. צדקה, הוא רוצה צדקה, אתה סיפרת לכם שמרן הרב שך נפטר, אז אתה יודע, הרב חיים רבי, אומרים רבי, יש לכם ממצא ברוך בנימך שרי שירית וחמתם חפי זמון וחמתם חפי זמון וחמתם חפי נשם וחמתם חפי מלוך חד ורק ודרב אז אתה פרסה, כבודה אתה עשה אשכבה עשה אשכבה בלפשך אז הוא צעק לו, אומר לי שמה אז גיבר לרב שך, אני פוחד שישכיב אותנו אז אפשר לעשות אשכבה לרב שך? מי אני בכלל שאני יכול להזכיר את השם הרב שך? או בהזכרה, או ירחם על נפש, או הוא שמע את... מי אתה בכלל? הרב שך סכן, מי זה בן אדם? אשכבה. רק הרב שך שומע את זה וכבר... רק עוד פעם עם הדין. רבותיי, אבל יוצא מהאשך כן. גם משה רבנו נותנים מתנות לאביונים לעילוי נשמת משה רבנו. אין סוף למעלה. הבלומפילד הזה, החונדול הזה,
יכל לקבל כל דקה, כל שנייה, את השם היי, בא לי, ואימתו אימר ואין לו אימר. במקום את זה, מה הוא מקבל? עולה, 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 השופט, יא, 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 השם האם יונך. זמבורו, צ'אר שש. רבותיי, תופס אותו איזה אחד, מלך מצד ימין, מלך מצד שמאל ואיזה מל מיל מל מיל מל מיל מל מל מיל מל מיל יען. זה מי שתוכל בתקופת המוראים. רבורי בר מיליאן. איי איי איי, חבר, יש פה אורות היום, יש כאן אורות היום, איזה אש, איזה אש! רבותיי, החונדול הזה יכל לקבל, יכל לקבל. שמו טוב.